שלום לכולם. בקביעות של השנה הזאת יש דבר מעניין. אנחנו מחלקים בקריאת השבוע את פרשיות ניצבים וילך, שתי פרשות קצרות. פרשת ניצבים יש בה 40 פסוקים, פרשת וילך יש בה 30 פסוקים. לכאורה יכלנו לחלק פרשיות הרבה יותר גדולות, שחיברנו אותם, דווקא את שתי הפרשות האלה אנחנו מחלקים. למה? כי אנחנו מעוניינים לקרוא את פרשת ניצבים לפני ראש השנה. בשולחן ערוך, בסוף הלכות ראש חודש, יש סימן לזה, בג המלך פת וילך. מה הכוונה? בג המלך, עם ראש השנה, שבו אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא, עיקר תפילותינו בראש השנה, זה על מלכות השם בעולם. אם ראש השנה יוצא בבג ביום שני או ביום שלישי, כמו שיוצא השנה, פת וילך, אנחנו פוטטים, אנחנו מחלקים, חותכים, מחלקים את פרשת וילך מפרשת ניצבים. למה באמת אנחנו מחלקים את הפרשיות האלה? התוספות בבבא בתרא, בדף פ"ח עמוד ב', עומדים על זה. למה באמת לחלק את הפרשיות האלה? היה הגיוני הרבה יותר לחלק פרשיות ארוכות יותר, שאותן דווקא חיברנו. אומרים התוספות, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז בתוספות יש שם שני ביאורים, או מכיוון שבפרשת ניצבים עדיין יש כללות, פן יש בכם איש או אישה אשר יעשה את הרע, שורש פורה ראש ולענה, והיה בשומעו את דברי העלה הזאת, והתברך בלבבו לאמור, שלום יהיה לי, לא יבא השם סלוח לו, כי אז ישן אף השם וקנאתו באיש ההוא וכו' וכו'. זה עדיין יש כאן כללות. תכלה שנה וקללותיה, אנחנו רוצים לקרוא את כללות לפני ראש השנה, להראות שאם היה איזה כללה נגזר משהו רע, זה היה השנה שעברה. אבל ראש השנה זה זמן שאפשר לזכות מחדש, אפשר להתחיל את הכל מחדש, ואנחנו מאחלים ורוצים שלנו ולכל עם ישראל תחל שנה וברכותיה. ביאור דומה נוסף יש שם בתוספות. קראנו שבוע שעבר את פרשת כי תבוא, עם כל הכללות שיש שם. אנחנו לא רוצים להסמיך את פרשת הכללות מיד לראש השנה, אנחנו רוצים עוד קריאה של פרשה בינתיים, לכן אנחנו לא קוראים את ניצבים וילך אחרי ראש השנה, אנחנו רוצים שקריאת פרשת ניצבים תפריד בין קריאת הכללות לראש השנה. ככה או ככה הרעיון שיש כאן הוא תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. התחלנו מיום ראשון לומר את הסליחות. ימי הסליחות זה לא סתם ימים שאומרים בהם סליחות, זה ימי תשובה, ימי התקרבות לבורא עולם, שפותחים את ימי התשובה האלה באמירת סליחות בבוקר. ראש השנה זה יום של עבודה גדולה, עבודה של להמליך את בורא עולם, יום של תשובה, יום דין. ראש השנה צריך הכנה, ואנחנו מתכוננים אליו על ידי ימי הסליחות שבהם אנחנו נמצאים. עוד נקודה אחת על פרשת השבוע, הזכרתי מקודם את הפסוקים, פן יש בכם איש או אישה אשר יעשה וכולי, שורש פורה ראש ולענה. מה זה שורש פורה ראש ולענה? הרמב"ן בפירושו הנפלא על התורה מסביר לנו קצת את הדברים, נראה אולי את לשונו בפנים. סליחה. אומר הרמב"ן, ואמר פורה ראש לרמוז כי משורש מתוק לא יצא מר, וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא ירער כלל בעבודה זרה, לא יוליד מודה בה. אומר הרמב"ן, לפעמים רואים פתאום לאדם צדיק נולד ילד שהולך בדרכים אחרות, יכול להיות שהשורש היה אצל האבא, גם אם אצל האבא לא ראינו את זה, אצל האבא היה רק את השורש, אבל את הענפים אנחנו רואים אצל הבן. אומר הרמב"ן, אדם שמעולם לא חשב על עבודה זרה חלילה, לא ייתכן שהבן שלו יודע בעבודה זרה. לאבא היה ערעורי עבודה זרה חלילה, גם אם זה נגמר בערעורים, אצל הבן חלילה זה יכול להגיע ליותר, והבן חלילה ילך לעבוד עבודה זרה. וכן על זה הדרך. שואל הרמב"ן, ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב והוליד בן פריץ. הרמב"ן שואל, מצאנו ביחזקאל פרשה שלמה שם בפרק י"ח, שמתארים שם שיכול להיות אדם צדיק שיוולד לו בן רשע. הפרשה שלמה בספר יחזקאל סותרת לדבריי,
אומר הרמב"ן, כי אמת הדבר וסוד גדול, לא אוכל לפרש בו. אז הרמב"ן השאיר אותנו עם חידה סתומה. הוא אומר, תדע לך שזה כמו שאמרתי לך, משורש מתוק לא יצא מר, יש פסוקים אחרים, יש בזה סוד שאני לא יוכל לגלות. מה כן הסוד אם לנו מותר לגלות? יש ספר נשמת ישראל שרבי מנשה בן ישראל היה הרב של אמסטרדם לפני כמה מאות שנה. הוא כותב שבזמן הרמב"ן עוד כל הנושא של גלגולי נשמות עדיין היה מסודות התורה שלא גילו אותם עד ליחידים. היום שהדבר התפרסם, אנחנו מבינים את כוונת הרמב"ן. הרמב"ן בכמה מקומות, בספר איוב, מדבר על כל הנושא הזה וכולי, ברמיזה. אומר שם שהכוונה היא, נשמה חדשה לא תוכל להיוולד משורש מתוק לא יצא מר. אם זו נשמה שכבר הייתה בעולם, שם אם זה מהלך אחר. בכל אופן, כך או כך אנחנו למדים שמה שאבא עושה משפיע על הילדים. מידה טובה מרובה ממידת הפורענות. כל דבר שאדם מתחזק וקונה מעלה ומידה טובה בנפשו, הוא משפיע בזה על כל הדורות הבאים, שיצא ממנו ענפים מתוקים. אז רצון שנזכה כולנו לשנה טובה, תחל שנה וברכותיה, שבת שלום.